הוא אמר לי, הייתי בחנות זהב לפני יומיים עם אשתי. שרשרת קשיחה עם יהלום, מצאו יקר, לא קניתי. אמרתי לו, אל תדאג, יש לי לכל כיס. שאלתי אותו מה התקציב, אמר לי עד 4.5 כזה. אמרתי לו, אוקיי, אתה רוצה 2 קראט? כן, אמרתי לו, סבבה, אצלי 3,900. החלטתי לו כזאת. הסתכל עליי ככה, כאילו נפלתי לו מהירח, אומר לי, מה, אתה רציני? אמרתי לו, כן, עם IGI, עם הכל, מתועד. אומר לי, יאללה, תכין לי. בא לקחת. סיימנו את העסקה הזאת, אחרי זה שבוע הוא מתקשר אליי, מייק, תקשיב, אשתי רוצה צמידים של קאוטייה, יש לך? אמרתי לו, בטח. מפה לשם הוא רצה 2 צמידים, אחד כזה ועוד אחד מסמר, אני בטוח שכולכם מכירים. זה הצמיד הרגיל, צמיד לוב, 18 קראט, כמובן זהב אמיתי. יש לך איתו את הכל של קאוטייה, 1:1, עד למילימטרים הכי קטנים בכל הצמיד. הכנסנו לו הזמנה לפי המידה של היד שלה, 2 צמידים, הם באו עוד פעם מחיפה עד לחנות, אשתו נכנסה לחנות, הייתם רואים את החיוך על הפנים שלה, הייתם מבינים בדיוק שזה מה שהיא רצתה. היא אומרת לי, מייק, שומע, בחיים לא חשבתי שתביא את הרמה הזאת. עכשיו יש לה על היד אחד שמישהו הכין לה גם. מסתכלת, אומרת, תשמע, מייק, אתה תותח. כאילו, ברמה פסיכית. זה הקטע אצלי, רוב האנשים שבאים לפה קונים איזה מוצר קטן, נכנסים ב1,000 שקל, יוצאים ב20, קבוע.